הגמרא מספרת שהיה אחד בשם אונקולוס. היום מכירים אותו מהחומש, שהוא אחד מגדולי המפרשים על החומש. תרגום אונקולוס, כל חומש יש תרגום אונקולוס. מי זה היה אונקולוס הזה? טיטוס היה דוד שלו. טיטוס, מחריב בית המקדש, היה דוד שלו, רומאי. בא, מאיפה הוא בא? טיטוס, מאיזה זרע הם? מזרע עמלק. לא צחוק זה. בקיצור, בא הטיטוס הזה, מחריב את בית המקדש. שלושה רשעים היו בהיסטוריה. אחד טיטוס, אחד בלעם, ואחד ישו. שלושה רשעים מפורסמים. עמלק לא משנה. עמלק זה אבא שלהם, של טיטוס ושל אמן ושל כל אלו. בכל אופן, תראו מה קרה פה. בא אונקולוס, עשה סיאנס. קורא לנשמה של דוד שלו, טיטוס. אומר לו, תגיד, בעולם ההוא שם איפה שאתה נמצא, מי חשוב? אומר לו, ישראל. אומר לו, מה לעשות? להידבק בהם? להתגייר? מה עונה לו אותו טיפש? אומר לו, לא, לא תצליח. קשה להיות יהודי. אז לפחות תלך תילחם בהם. אומר לו, למה להילחם בהם? מילא אתה אומר לי, קשה להתגייר, זה one thing, דבר אחד. להילחם בהם? מה השייך? עוד יותר להוסיף אש למדורה? אומר לו, לפחות שיהיה לך עולם הזה. עולם הבא במילא לא יהיה לך. שיהיה לך עולם הזה. מה הפירוש? תעלה לגדולה. כל מי שבא להילחם בהם, ויש עליהם גזרה שהגויים ישלטו בהם, הקדוש ברוך הוא מעלה אותו לשיא המדרגה. למה? הקדוש ברוך הוא הבטיח שלעולם, הקדוש ברוך הוא הבטיח שלעולם הוא לא מפיל את האומה הזאת בידיים של אומה שפלה, איזה עם קטנטן. תמיד אך ורק אימפריות ישלטו בעם ישראל. כמו שראינו, פלישתים, מצרים, רומאים, בבלים, יוונים, אף פעם לא היה סתם איזה אומה, לבנון, באו וכבשו אותנו. תמיד האימפריה הכי חזקה בעולם שלטה בנו. טוב, אומר לו, כיוון שזה ככה, לך תילחם בהם, תהיה קיסר, תהיה מלך. ההוא לא נחה דעתו, היה פיקח, אמר, אני אקרא לבלעם, זה הנביא המפורסם של הגויים. קרא לבלעם, מה אמר לו בלעם? ישראל חשובים בשמיים. סליחה, לפני זה הוא שאל את טיטוס, איזה עונש קיבלת בשמיים על זה שנלחמת בם? אמר לו, כמו הצוואה שלי, ככה עושים לי פה בשמיים. מה הייתה הצוואה שלו? הוא ציווה שישרפו את גופתו ויפזרו את האפר שלו על שבעה ימים, ים, אגמים, שבעה ימים שונים. כל יום שורפים אותו בגיהנום, מפזרים את האפר שלו על שבעה ימים, שנגמר, אוספים מחדש את כל האפר לגוף, שוב שורפים אותו, שוב מפזרים, שוב אוספים, שוב שורפים אותו, ככה לעד ולעולמי עולמים, ככה הוא מספר לו. אחר כך הוא הולך לבלעם. בלעם אומר לו, ישראל חשובים. אומר לו, מה לעשות? אומר לו, תילחם גם אתה בהם, לא תצליח להתגייר. מה הדין דנו לך בשמיים? הוא שואל את בלעם. אומר לו, שמו אותי בבריכה של זרע רותח. זרע רותח. למה זרע? כיוון שהיה מקיים יחסים עם החמור שלו, עם האתון. כן? וזה עבירה שאפילו הגויים אסורים עליה משבע מצוות בני נוח, זה איסור חמור. כיוון שהוא עשה את העבירה הזאת, מידה כנגד מידה. הכניסו אותו בבריכה של זרע רותח, וזה העונש שלו. קרא למי? לישו. שואל אותו מי חשוב בשמיים, אומר לו ישראל. מה לעשות? אמר לו, תתגייר. כשיהיה לך עולם הבא, תתגייר. אומרת הגמרא, מסקנה, הוא שאל את ישו, מה העונש שדנו לך בשמיים? אמר, אני נמצא באגם עם צועה רותחת, שהגמרא אומרת, כל המלעיג בעין על דברי חכמים נידון בצועה רותחת. מי שצוחק על הרבנים ועל החכמים
שלא לדבר על כל הטיפשים האלה שעושים תיאטרון בובות על החכמים היום ומחכים אותם, צוחקים עליהם וכל זה, אלה הכי מסכנים. אנחנו לא מדברים על כאלה שממש מבזים אותם עד כדי כך שעושים עליהם בדיחות. מלעיגים, הגמרא התכוונה שרק לא מקבלים את דעתם, זה נקרא מלעיג. לא רגע, הכוונה, הגזמת, לא מקובל עליי, זה, על זה מדובר. לא מדובר, עשית עליו תיאטרון בובות, צחקת עליו, עשית עליו תמונות באינטרנט, כן? אלה בכלל מסכנים גמורים אלה. אני מדבר עכשיו על כאלה שפשוט לא קיבלו דעתם, כמו אותו אחד, יושקה. מה היה הדין שלו? דנו אותו בצורה רותחת. אומרת הגמרא, מסקנה מהשלושה סיאנסים האלה שהוא עשה, האונקולוס, שבו הוא ראה מה ההבדל בין רשעי אומות העולם לבין רשעי ישראל. שרשעי אומות העולם אפילו בגהנום אינם שווים בתשובה. והנה זה הרשע היהודי הכי גרוע בהיסטוריה, שפחות שהוא נהנה, שהוא שאל אותו, הוא לא רצה להפיל אותו יחד איתו. מה אמר לו? תתגייר.